היום כ"ו בניסן הוא יום הזיכרון לשואה ולגבורה. עברו כמעט 70 שנה מאז הוחל בביצוע הרג שיטתי נתעב, חסר היגיון וחסר מעצורים בבני עמנו החפים מפשע. היום אנו זוכרים בכאב את אותם 6 מיליוני אחים ואחיות, אנשים, נשים וטף, שנטבחו ונרצחו על לא עוול בכפם על ידי הצורר הנאצי. ההרצאה של היום תיוחד גם היא לנושא רפואה ושואה. לכבוד הוא לי ולעונג לקדם בברכה בשם כולנו את המרצה של הבוקר, דוקטור בנימין גזונטייט. דוקטור גזונטייט הוא רופא בכיר במחלקה להשתלת מח עצם במרכז רפואי הדסה עין כרם ואחראי להוראת אתיקה רפואית בהדסה. דוקטור גזונטייט נולד בבאזל שוויץ לשני הורים ניצולי שואה, שם גדל והתחנך ואף סיים, איך לא, את לימודי הרפואה. למי שלא מבין, גזונטייט זה בריאות. הוא התמחה ברפואת ילדים בבתי חולים שערי צדק והדסה ובהמטו-אונקולוגיה בהוספיטל פלוצ'יק סיק צ'ילבן בטורונטו. דוקטור גזונטייט הוא גם מוסמך לרבנות ובעל תואר PhD באתיקה רפואית מאוניברסיטת טורונטו. תחומי ההתעניינות המחקרית של דוקטור גזונטייט עוסקים בשני תחומים עיקריים אלה. בצד הרפואי-מדעי הוא עוסק בהשתלת מח עצמות ותאי גזע המטופויטיים, באימונותרפיה ובניסויים טיפוליים שונים באונקולוגיה, ויש לו פרסומים רבים בנושא. בצד האתי עוסק דוקטור גזונטייט רבות בנושאים אתיים רפואיים כלליים עם דגש על האתיקה הרפואית היהודית. מלבד מאמרים רבים שפרסם בנושאים אלו, הוא גם מלמד אתיקה רפואית הן בארץ והן במקומות רבים בעולם. נושא הרצאתו, כפי שאנחנו רואים כרגע על הלוח, הנושא שהופיע קודם היה מוטעה, קשור ליום הזיכרון לשואה, והוא הפרת אמונים רפואיים בשואה, לקחים מוסריים ואתיים לעתיד. דוקטור גזונטייט, בבקשה. בוקר טוב, תודה רבה לפרופסור בלזר, תודה רבה לכם, זכות גדולה ומיוחדת היא לי לעמוד פה כמעל 60 שנה אחרי סוף השואה ולדבר על הנושא שהוא כל כך מפחיד ומחריד על תפקידם של הרופאים בשואה. והמטרה שלי לחפש בזהירות יתר דרך של ללמוד את הפרת האמונים בשואה ולחשוב יחד על הלקחים מוסריים ואתיים לעתיד. אני רוצה לדון על הדברים מיוחדים שמציינים את השואה ומתוך זה להבין את הרופאים הנאצים. ובעצם הדבר האחרון שאני רוצה לעסוק זה להבין את הרופאים הנאצים. ברוב הנושאים האחרים, מה שאתה לומד יותר ומתעמק, מקבלים איזו תחושה, מתחילים להבין ומתחילים להיכנס לסוגיה ולהיות איכשהו מומחה. ופה בדיוק ההפך הוא נכון. מה שאני עוסק בזה יותר, עולות יותר שאלות, יותר תמיהות ופחות הבנה, במיוחד שמדובר על רופאים. אני רוצה להתמקד בשני רופאים, דוקטור מונך ודוקטור מנגלה, ולחשוב בהמשך בכמה דרכים על תגובות לשואה, דווקא בהקשר הרפואי ודווקא כתגובה על מה שנעשה אז, כפי שאתם רואים שם, גם עם התייחסות לרמב״ם שבית חולים שלכם, המיוחד נקרא על שמו. יום הזיכרון נקבע בכנסת כיום שעוסק בייחודו של היום וייחוד של עם ישראל. ייחודו של היום ודווקא מה שנקרא לעוזריהם של העם היהודי. יש גם International Day, the Holocaust and the United Nations Outreach Program, שבינואר 27 נקבע כ-International Day of Remembrance. והדגש שם, כפי שרואים באתר שלהם, הוא לזכור את ה-innocent Jews, the victims. Remembering is a necessary rebuke to those who say the Holocaust never happened or has been exaggerated. And it is remembering is also a safeguard for the future. The United Nations was founded as a reaction to the horrors of the Second World War. אז התגובה לכך והמשך התגובה זה דווקא היום המתאים ביום השואה. הרבה
דוגמאות של ג'נוסייד יש בהיסטוריה של האנושות. וכל המאבד נפש אחת כאילו קיים עולם מלא, כאילו הרס, איבד עולם מלא. אני רוצה להתייחס להבדלים והייחוד של הולוקוסט, וזה נושא של היסטוריונים כתבו עליו רבות. אין בדעתי לצמצם ולהגביל כל רצח לאדם אחר, וודאי לעם אחר ולג'נוסייד אחר. בכל זאת אני רוצה להבין ולהגיע דרך זה לייחוד של הולוקוסט כדבר מיוחד, לג'נוסייד מיוחד במינו. וכתב על כך ישראל גוטמן, העורך של האנציקלופדיה של השואה, לפני כ-17 שנה. לפי דעת כל המומחים, הג'נוסייד הוא רכיב של השואה, אך הפשע שבוצע בידי הנאצים נגד העם היהודי באירופה, הכולל תכנון, הפעלת מנגנון, התקנת מתקני רצח, הבאת כל היהודים בכוח ובדרכי עורמה לאתרי רצח, ומעל הכל, הטלה על הקבוצה כולה אשמה וסטיגמה של קושרים ומזיקים שחיסולם הפיזי הוא הכרח למען הבראת החברה ועתיד האנושות, קובעת סוג של פשע בפני עצמו מקיף ורחב יותר מג'נוסייד. מדובר פה על הבראת החברה. יש פה ניסוח של בריאות, של הבראת החברה, על מנת להרוג כדי להבריא את החברה. ופה יש דברים מיוחדים שנראה לי דווקא בהקשר של ג'נוסייד בדוגמאות אחרות, ההולוקוסט ממלא תפקיד מיוחד. כפי שכתב אלי ויזל בניו אינגלנד ג'ורנל לפני ב-2005, during the period of the past century that I call night, medicine was practiced in certain places not to heal but to harm, not to fight off death but to serve it. When I think about the Nazi doctors, the medical executioners, I lose hope. פה רואים את אלי ויזל במחנה, והגדלתי את התמונה, אלי ויזל אמר את זה כ-60 שנה מאוחר יותר. I lose hope, כי דווקא הרופאים היו אלה שביצעו את הרצח בצורה כה מדעית ושיטתית, וזה מה שגרם לו to lose hope. אני רוצה לעסוק עכשיו, מה הביא את גרמניה לאותה התפתחות שהיא לא התחילה ב-39 ולא בהקמת אושוויץ בשנות ה-40, היא הרבה יותר עמוקה, וזה נושא היסטורי רחב וחשוב. הפילוסוף המפורסם עמנואל קאנט כתב כ-17 שנה אחרי שהמושג אויטנזי נוצר, אחרי שנוצר המושג הזה, הוא דיבר שבעצם היהדות ראויה לאויטנזיה. וזה נושא ששרוי במחלוקת הפרשנות. ודאי וודאי הפילוסוף לא התכוון לאויטנזי פרוגרם, ודאי הוא לא התכוון לרצח המוני, אבל השורשים הפילוסופיים הוא כבר קבע בשנת לפני 1804, the euthanasia of Judaism. צ'רלס דרווין דיבר על political Darwinism, על הדרוויניזם, ה-survival of the fittest, there is a natural selection, והמושג selection חוזר על עצמו כ-80 שנה מאוחר יותר. נושאים אלה הביאו על ידי רופאים וחוקרים, ומנגלה היה דווקא אחד מהם, של racial examinations, racial theories, וחינוך איך להגדיר מה זה גזע ואיזה גזע נחשב מכובד יותר ואחד שראוי להשמידו כמו פטריה. וזאת הפרופגנדה משנות ה-30, ואלה ההוראות נור פיר אריר, איפה יושבים אריר בלבד, וחוקי נורנברג מ-1935 על הגזע. הדברים התפתחו מתיאוריות תיאורטיות לביצועים מעשיים, וזה התחיל עם הריגת אותם חולים שמוגדרים not worthy life, not worthy to be lived. פה יש לכם תמונה של הגרמני החזק הצעיר שסובל מכך. פה אתה גם סוחב, אתה גם סובל מזה. חולה עם מחלה גנטית עולה עד שנת ה-60 שלו בממוצע 50,000 רייכסמרק. וזה שיקול כלכלי שווה, לא שווה, מול בן אדם שיותר נראה כמו קוף מאשר כמו בני אדם, ואכן הרגו אותם באויטנזי פרוגרם שקראו לו T4, לא רצו לתת לו את השם, על שם הכתובת טירגרטנשטראסה בברלין, איפה שזה תוכנן, ושישה מרכזים גדולים ביצעו למעשה
היוטנזיה הרבה לפני שדיברו על רצח המוני. הצוות שעבד שם עבר אחר כך לפולין. התכנון המדעי בוואנזה קונפרנס דיברו על אנדלוזונג דה יודנפרגה, the final solution, ושם תכננו בצורה שיטתית ומדעית הריגת המונים, ודיברו על capacity to kill 10,000, וזה העלו את זה ל-24 ליום, ולמקומות אפילו יותר מזה. כתב על כך הנרי פרידלנדר, the origins of Nazi genocide from euthanasia to the final solution. זה היה עוד שלב בסליפרי סלופ, ופה תכנון של רצח היהודים בצורה מסודרת, 11 מיליון צוזמן אובו, יותר מ-11 מיליון יהודים באירופה. הרופא שתכנן, שידע להגדיר מי זה לבנצוורט, מי זה worthy to be lived ולא, political darwinism ועל natural selection, הוא זה שעומד בראש הרמפה ועשה בסלקציה, ובזה היה מעין קולט, איך שהחברים של מנגלה תראו את זה, הוא בעצם עסק בשיפור הטבע. זה לא נגד המוסר, זה ביצוע המוסר הגרמני, שמתקן את העולם ומשפר את הגזע הגרמני על ידי השמדת כל אלה שיכולים רק להרוס אותו. ותפקידו של הרופא היה מרכזי, הוא היה אחראי על כל הביצוע של ההרק מהכניסה למחנה, סלקציות עבודה, הכניסה לתאי הגז והיציאה של הגופות ושריפתם בצורה מדעית והיגיינית. הרופאים ביצעו בשם המחקר מחקרים, היפותרמיה, אקספרימנט, שמבחינה מדעית הם, יש להם מעט ערך, אתה לא יכול לקחת קונטרולה של אסיר של מחנה ולהשוות אותו לחייל גרמני שנופל בסיביר לקרח ולחשוב על החייה. אין מה להשוות בכלל, אני לא מדבר שמבחינה אנושית אין מילים למה שנעשה, אבל גם מבחינה מדעית זה בכלל לא קונטרולה להשוות בני אדם שמורעבים כבר חודשים. בשם המדע. בשם המדע הרגו ילדים, עשו מחקר, אלה ילדי מנגלה, the Mengele twins, ועסקו ברצח של טף ונשים, ארבעית, מה ששווה, מה שעדיין יכול להביא תועלת לחברה, זה שווה, ומה שלא מביא תועלת, או מי שחושבים שלא מביא תועלת, ראוי לשרוף אותם, זאת האידיאולוגיה. קשה לראות את הסרט של ניצן אבירם, אבל אני חושב שחשוב לראות עד איפה בן אדם הגיע, עד איפה צלם אלוהים הגיע, ואני מראה פה שני קטעי וידאו קצרים של הנס מונך, שהיה רופא באושוויץ, ואחד מהרופאים המעטים שתיעד אחר כך מה שנעשה, והוא מתעד פה איך שהרופא במסגרת הזאת עוד היה צריך לתת איזה הכשר שמותר ללכת לתאי גז ולהוציא בשר, כי הכל נגמר במטבח. ואני רוצה לבקש, תקשיבו למילים, אני אחר כך מנסה לנתח אותם, הקשבה לכל מילה, ובהמשך הוא נותן לנו לקח מה זה אתיקה רפואית, וכמה טוב היה שהוא היה באושוויץ, שם הוא אכן למד את הדברים. אני יכול לדעת, אם דן אלטאק צופיל דן, אני אין אקסטרימס משפיל מנין. מה זה אם צום נורמל לבן גרד. Nicht sehr lang dort, aber ich, also zwei, drei Monate bestimmt. Da kommt der, die Leute von der Nährbudenküche, der Chef kommt zu mir und sagt, wir haben Schwierigkeiten, wir haben kein Fleisch. Wir sind knapp, wir brauchen eines und die haben nichts mehr. Wir müssen wieder ins Krematorium gehen. Was heißt ins Krematorium gehen? Na ja, wir haben eine... Das haben wir immer so gemacht, wenn wirklich nichts mehr gegangen ist, dann haben wir aus dem Krematorium eben das Fleisch selber rausgeschnitten. Aber es bleibt nicht übrig, wir müssen das haben. Also ich brauche eine Unterschrift, dass ich jetzt ins Krematorium kommen kann. Braucht ihr von mir. Und was, im ersten Moment habe ich natürlich gestutzt, gell? Dann habe ich aber mein Ding genommen, habe mein Server, wenn das so üblich ist, wenn das so läuft, ich habe darin überhaupt keine, wie soll man das nennen, ich habe daran überhaupt kein ethisch verwerfliche Tat gesehen, also irgendetwas Unethisches gesehen, dass man da Menschenfleisch dazu legt, wenn das Zeug doch darum liegt. Man kann den jungen Ersten gar nicht oft genug, laut genug sagen, nicht wahr, wie weit es kommen kann,
wenn man nicht strikt nach dem hippokratischen Prinzip geht, nicht wahr? Dass die Übergänge so klein und so gering sind, nicht wahr? Dass es schon, dass man schon kriminell wird, wenn man praktisch im ganz normal sich verhält als Doktor. Das heißt, wenn man schon anfängt, einen Patienten nicht danach zu behandeln, ist das nun wirklich die optimale Möglichkeit, ihm zu helfen? Oder wenn ich ihn anders behandle, verdiene ich ja mehr dabei. Nicht wahr? Allein schon diese ethische Frage. Nicht? Und da braucht man gar nicht bis an die Euthanasie zu kommen, weiterzugehen und auch gar nicht bis in Rassenhygiene und all diese Sachen. Nicht wahr? Das ist, der ärztliche Beruf ist wirklich ein, Pulverfass ist zu viel gesagt, aber ist eine Sache, der, da muss man also wirklich mit Engagement dabei sein, wenn man es richtig machen will. Und wenn man da vorher in Auschwitz war, hat man ganz bestimmt keine schlechte Schule gehabt. Die möchte ich nie geben. Die möchte ich keinem anraten, oder? מה הוא אומר פה? הוא מצדיק קניבליזם בשם הסדר הטוב, הוא נותן דוגמה קיצונית לחיי המקום. ומי שבעצם גרם לחיי המקום היו הרופאים. הוא אומר, אנחנו שוב צריכים להיכנס למשרפות. זה לא שהוא רוצה ושהוא רעב, אנחנו צריכים, יש פקודה. הוא מחלק את האחריות שלו. הוא לא אומר שככה הם עשו וככה הם החליטו, היה נהוג ומקובל. והוא גם לא מתבייש לתת לזה דיון אתי, אם כי מגמגם קצת כשהוא אומר את המילים אלה, אבל הוא מוצא הצדקה אתית למה שהוא עשה, והניסוח הוא, כי הבשר ממילא שכב לו סתם בשטח. אז אם זה נמצא שם, זה הרי מבחינת השימוש והתועלת ראוי לעשות כך. ולאו אלכסנדר כתב במאמר המפורסם שלו על אחרי נירנברג, דוקטור טריילס, שהשימוש בתועלת הוא ההרס הגדול של הרופאים האלה, והבשר שכב שם בגרמנית הוא משתמש במושג של das Zeug, the stuff is anyway around. בסוף הוא לא מתבייש ללמד אתיקה, לאן יכולים הדברים להידרדר, זה דברים שהוא עשה, זה הדברים, והוא רק ביצע פקודות, והוא מדבר בסוף על מקצוע הרפואה כאילו שזה המקצוע שמחייב אותו להיות רוצח גזעני ושיטתי, והניסיון של אושוויץ, אם כי לא מאחל את זה אף אחד אחר, הוא באמת בית ספר טוב. וזה 40 שנה אחרי השואה, טבוע מאוד באידיאולוגיה שלו. יש רבים מה לדבר לאן זה הגיע, איזה פקטורים, איזה מרכיבים הביאו שה-slippery slope מימי הביניים, scientific theories and Darwinism, והאינדוקטרינציה הנאצית, נאצי זה nation, חשיבות העם יותר חשובה מהחשיבות של הבריאות של האינדיבידואום. וכך כותב ליפטון בספרו The Nazi Doctors, Medical Killing and the Psychology of Genocide, שהיסוד של הכישלון שלהם היה בכך that the common good, the Nazi, the nation, היה יותר חשוב מהדיגניטי of the individual, the rights of the individual. וככה הוא מגדיר את יסוד הכישלון שלהם, וכמובן זה המשיך באקדמיה, בקריירה של רופאים שונים, בחינוך שהתחיל גם בהיטלר יוגנד וגם בהכשרה הרפואית, כפי שאני רוצה להראות בהמשך. הדברים האלה לפחות מסבירים שמתוך אידיאולוגיה רפואית הגיעו לכך שצריכים להרוג, ויש בזה תיקון של החברה, הבראת החברה. איפה נשאר היפוקרטס? דוקטור מונך דיבר על זה, שהוא חושב שהוא מיישם אותו, שם כתוב, with purity and with holiness, I will pass my life and practice my art. ולעולם לא ייתן deadly medicine. איפה הוא נתקע? אולי זאת הזדמנות לחשוב על new Hippocratic oath, וסבורני שהרפואה בשואה כפלטפורמה להוראת אתיקה רפואית יכול להיות מעניין לכל האנשים בעולם, ודאי ליהודים, ודאי אלה שזוכים את השואה כסיפור היסטורי שלהם, אבל אפשר ללמוד מזה רבות גם כן לצדק רפואי וצדק חברתי. אני ממליץ פה על ספרים When Medicine Went Mad, Bioethics and the Holocaust מארתור קפלן. נראה לי שיש חשיבות גדולה מאוד לעסוק בנושא הזה בבתי ספר בישראל
בהוראה רפואית, ודווקא פה המקום לעסוק בזה, האתיקה הרפואית של היפוקרטס, שהיא היסטורית ויפה ומתחילה באפולו, יש המון דברים שניתן ללמוד דווקא מנושא השואה, כדי להרחיב את הנושא הזה, וללוות לקראת International Day of Commemoration in Memory of the Victims of the Holocaust, לחזק את זה, לחלק את זה אולי לשלוש תקופות, מה היה לפני השואה, איזה מרכיבים הביאו לזה, מה היה בתקופת השואה, הן מצד האידיאולוגיה הנאצית, והן מצד הרופאים היהודים, איך שהם שרדו, ויש רבים מה להראות על זה, ומה היה אחרי השואה, מרכיבים שונים, גם ה-survivors וכמובן המשפטים הבינלאומיים על זה, ואיך אנחנו היום, 60 שנה יותר מאוחר, עוסקים בנושאים האלה. ונראה לי ש-to remember, לזכור, המילה remember, להתחבר מחדש, as a member in the history, פה יש באמת הזדמנות ללמוד מזה ולחשוב על העתיד. אני רוצה לעסוק עכשיו, אחרי שדיברנו על מונח, בביוגרפיה של יוזף מנגלה, ולנסות להבין איך הוא הגיע לדברים האלה, והנושא של חינוך רפואי, שהוא כל כך חשוב לכל רופא, כל מי שעוסק בתחום, כל כך חשוב לראות איך הוא התחנך, מי היה בית הספר שלו, איך זה עבד, מה היו המנגנונים, ולדעתי יש פה מסרים חשובים ביותר לעשייה היומיומית שלנו. הוא היה מסוגל לקחת טווינס, מעל 3,000 תאומים, הוא שעמד מעבר לשעות העבודה שלו, מספרים החברים שלו שהוא סיים את השיפט שלו, את המשמרת שלו, הוא הגיע לרמפה ושמע מוזיקה קלאסית כשהוא עמד שם עם האצבע. ועסק במחקרים, חלק מהם שרדו, רובם לא שרדו, הוא היה אחראי על כל הפיקוד באושוויץ, קראו לו טורדס אנגל, מנגלה אנגל, the angle of death, והוא היה אחראי לכל המחקרים האלה. מה היה הרקע הפוליטי שלו, הרקע הרפואי שלו? ושני רופאים שלימדו אותו, שגידלו אותו, פרשור ופישר, הם למעשה היו התוכנה שעומדת באותה אוניברסיטה מאחורי מה שהוא עשה. אני רוצה להראות לכם שלושה קטעי וידאו מסרט של גיזלה פרל, רופאה הונגרית יהודיה, שעבדה איתו באושוויץ ועזרה בבית חולים באושוויץ לטפל בבני אדם. שלושה קטעים שהראיתי לכם זה איך שהוא עוסק בסלקציה, זה איך שהוא בוחר לו איזו ילדה קטנה חולה מתוך אנושיות מדהימה שתיארו את זה, הוא אהב ילדים עד שהוא שלח אותם לתאי גז. אבל איזה אנושיות מיוחדת שהייתה לו. והקטע השלישי שקיצרתי, ששם הוא מתאר, מבקש מגיזל אובלאו גינקולוגית לבצע ניתוח של קיסרי, ניתוח קיסרי אצל אישה צוענית, שהיו לו תאומים, והוא ביקש לקחת את התאומים האלה ולבדוק אותם, איך ניתן לשפר את הגזע הגרמני, והוא מדבר איתה על אידיאולוגיה רפואית. יש לנו שכנה שהייתה במחנה שלו, והיא תיעדה, זה מנגלה. אז הסרטים האלה מדויקים ביותר. Rob. Would it please you? No. She's so beautiful. And such a fine dancer. Thank you, Papa. Enchanté. Do we have any doctors here? There's no doctors? Huh? Not even one? Achtung! Gibt es Ärzte hier?
any doctors? Ah, at last. And what kind of doctor are you? Gynecologist. Gynecologist? Gynecologist. Excellent. And do you have a private practice, or are you affiliated with a particular clinic? I have a private practice. I studied inclusion in Berlin. Berlin, yeah? Yeah, I should have known. Yeah, I too studied in Berlin. You know, you have an air of authority that I find impressive. You know, this is something I would admire and respect in anyone, but in a doctor, it's marvelous. The Gypsy Camp has provided us with many fascinating specimens. We have yet to determine whether her unborn twins are identical, but we'll know soon enough when you induce her. Such an amazing opportunity to be able to study the boys and the infant siblings at the same time. It's unprecedented. Of course, we should study the mother as well. Now she is the one who could provide us with the clues we need to unlock the magical secret behind the conception of twins. Excuse me, but there is no magic, Dr. Mengele. You know, no secret to unlock. We know very well how twins are conceived. Yes. But, Dr. Kirk, imagine, if we could isolate the eggs of a woman prone to having twins, could we then replicate that process in other women? Specifically in Aryan women? Think of the implications, huh? Yeah. What an ingenious way to quickly multiply a pure Aryan race. Yeah. Of course, first, we must eliminate all contaminants to Aryan blood, yeah? Mengele למד רפואה ואנתרופולוגיה במינכן. כצעיר מאוד, בן 20 שנה, הוא הצטרף לשטלהלם. הוא עסק בעבודת PhD ו-MD, ושניהם עסקו בנושאים שקשורים לאנתרופולוגיה ולתיאוריות הגזעניות שלו. The racial differences in the structure of the lower jaw, על ידי פרופסור דגול במינכן. הוא היה אחר כך תלמידו המובהק של פרופסור אוטמר פרייהר פון פרשור בפרנקפורט, ששם למעשה במוסד הזה, באינסטיטוט הזה, שעסקו ב-hereditary biology and racial purity בפרנקפורט, שם נולדו the racial theories של גרמניה. זה היה בית הספר שלו. במקביל ללימודים שלו, הוא היה תמיד פעיל פוליטית, ב-NSDAP, והיה פעיל מ-38 ב-SS. הוא המשיך את עבודת הדוקטור השנייה שלו, MD ו-PhD, שגם היא עסקה ב-Familial Research on Cleft Lip and Palate and Jaw. היה לי אפשרות לראות חלק מזה, והוא עיקר הדגיש שם את הצד הגזעני, מבחינה מדעית כמובן 60 שנה מאוחר יותר, לא היה לזה הרבה משמעות בכלל. מה שברור אצלו, שהאמונה שלו in racial ideology והמחקר הלכו ביחד, ובמיוחד בגנטיקה והאויגניקס זה היה מושג רפואי, פוליטי, גזעני, שהוא עסק בזה במקביל. והגנטיקה, שכל כך קשורה ליוטנזיה, הייתה מההתחלה מחוברת ביחד. והתמונות האלה בשטורמו מלמדות בצורה מאוד ברורה שמדע ו-racial theories, הנה הגורם המחלה, קרנקהייטס הרגע בשטורמו, וגם הסמל הזה, שסמל הרפואה, זה בעצם משרת את המדינה, זה אולי היה הבסיס והמפתח ש-political activities and medical research הלכו יד ביד, ובעצם הרפואה שימשה את הפוליטיקה שלהם. הוא היה בשנות ה-40 כבר פעיל בוואפן אס-אס, והיה מפקד, וביקש בעצמו, at his own request, להיות באושוויץ, ושם לבצע מחקר על שיפור הגזע. הוא ראה באושוויץ הזדמנות להתפתח מבחינה מדעית או פוליטית, ולמצוא שם להוכיח את מה שהוא למד באופן תיאורטית, להוכיח את זה בשטח. הוא היה האחראי מ-44, the chief medical officer in Auschwitz, לבצע את המחקרים שנעשו שם. הוא ברח בינואר, וחשבו שהוא מת, העידו שהוא מת, ורק הרבה יותר מאוחר התברר שתפסו את אייכמן, שהוא כנראה עוד בחיים, אבל לא הצליחו למצוא אותו. אחרי מותו, האוניברסיטות ביטלו את התארים שלו, ואחרי מותו היה מנגלה טרייל ביד ושם, שהוא, יש שם עדויות מאוד מאוד מרשימות.
איפה הוא למד בצעירותו? תמונה זאת מלמדת הרבה מאוד. יש פה כנס של Deutsche Gesellschaft für Rassenhygiene, the German Society for Racial Research. והם עסקו בתיאוריות של אויג'ניקס. בראשו עומד פרופסור אויגן פישר, שהוא בעצמו חקר תאומים בנמיביה בתחילת המאה. תלמידו המובהק היה אוטמר פרייהר פון שירו, ששניהם המשיכו אחרי השואה, כיוון שהיו רק מדענים, המשיכו במעמדים מאוד מאוד גבוהים בגרמניה, ולא היו חייבים, לא הצליחו לחייב אותם או להעיף אותם, הרי הם עסקו רק במחקר, וזה אחרי השואה, אני מציין לספרו של בנו מלו היל, שכתב על זה. אחד מהתלמידים, בצעיר התלמידים שעומד פה בצד, זה דוקטור יוזף מנגלה, והוא התרשם מרבותיו, מהמורים שלו, ומהמחקר, הפסוידו-מחקר, שמשתלב כל כך יפה בתפיסות הפוליטיות. הוא היה פרוטג'ה של פרשירו, והוא שלח לו חומר מדעי של תאומים, של עיניים, חומר נפלא הוא שלח לו, וביקש לפרסם אותו באוניברסיטאות המכובדות של ברלין, קייזר וילהלם אינסטיטוט ובפרנקפורט, איפה שעסקו במחקר הגזעני. פה רואים את המורה שלו פרשירו, שהוא בעצמה חקר ב-27 טווין ריסרצ'. זאת אומרת, זאת מסורת של לפחות שני דורות של רופאים, היה עורך של ארפ ארץ, the geneticists, והוא עסק במחקר בתחום הזה, בבניין שנקרא Haus der Gesundheit, Haus der Volksgesundheit, הבניין של בריאות הבראת האומה. הוא לקח פה תאומים, אבל הוא לא יכול לחקור אותם. מי כן יכול לחקור אותם? מנגלה, שמצא טווינס, שלח עיניים, שלח דם, שלח עצמות, ועשה מחקר שמבחינה מדעית, אני לא יודע מה הם חיפשו, אני רק יודע שלא מצאו הרבה, אבל מה הם חיפשו, זה היה בעצם שיטה ליישם את ה-racial theories בצורה הגזעונית ביותר. והיטלר, בתמונה הזאת, מופיע לא כרק האמפרר, הוא מופיע der Arzt des Deutschen Volkes, הרופא של האומה הגרמנית. זה היה הראש שהוא למד, וכפי שאוטמר פון שירו כותב, מתעד, My assistant Dr. Mengele has joined me in this branch of research. He is presently employed at Hauptsturmführer and camp physician. זה נשמע כאילו שהוא מרפא שם בני אדם, in the concentration camp in Auschwitz, אבל הוא בעצם עושה מחקר ושולח שם באישור כמובן של הימלר, שולח את החומר שאני בודק אצלי. זאת אומרת, היה לו תוכנה למנגלה, והוא עשה את כל המחקר כרופא צעיר ביותר, 31 שנה, כשהוא היה מפקד, והוא שלח את החומר המדעי שלו לאותם בתי ספר ופקולטות שהמשיכו להתמידו בזה. זו הייתה התפיסה הגרמנית של מחקר רפואי, שעסקו בהמון מחקרים, ומי שמתמצא היום בכללים של הלזינקי וקורא את זה, רואה את כמה שהדברים לא שווים. נעשה שם מחקר אחד של vaccinations להפטיטיס באושוויץ, ולקחו 70 חולים, והרבה חלו והיו צהובים כעבור כמה ימים. אלה ששרדו, משהו נכשל, ונתנו להם עוד פעם את ה-vaccination, והם עדיין שרדו. ובמקום שהבינו שבעצם עשו למעשה את החיסון הראשון נגד מזהם, שלחו אותם לתאי גז והנישו את אלה שעשו את הביצוע כאילו לא נתנו להם הזרקה נכונה, ולא קלטו שבעצם מצאו שם משהו שמבחינה מדעית לפחות שווה משהו, אבל לא ראו את זה כי האג'נדה שלהם הייתה רצח וקילינג. פה יש את התיעוד של לאו אלכסנדר שהיה בנירנברג הדוקטור טריילס, שהוא מתעד איך חוקר אחד, דוקטור יוליוס הלוורדן, Head of Histopathology של Brain, והוא מתעד שם איך הוא, that's from New England, a neuropathologist, דוקטור הלוורדן, who had obtained 500 brains from the killing centers from the insane, gave me a vivid first-hand account. ומתועד, חקרתי את הנושא הזה, שהוא בעצמה הלך לשם והזמין, וביקשו ממנו עזרה להוציא את המוחות האלה ולהעביר את זה לארגזים ולשלוח את זה למחקר בשנות ה-30. The charitable transport company for the sick brought the brains in batches of 150 to 250 at the time. Hallervorden stated,
There was wonderful material among those brains, beautiful mental defectives, malformations, and early infantile diseases. I accepted those brains, of course. Where they came from and how they came to me was really none of my business. הניתוק בין מחקר ואיך להשיג את הדברים האלה, אני קורא לרופאים לא לקרוא למחלות שתוארו הלוורן שפץ, אלא בשמות אחרים, כי לא מגיע לו הכבוד שהוא ייזכר כחוקר, אלא כרוצח. ואלי ויזל כותב, גם עוד פעם במאמר הזה, the doctors of Auschwitz, they made hell. טוב שברופאים לגיהינום, אכן אלה היו אלה, the doctors were the precursors of killing. ובספר מרשים שכותבת ויויאן שפיץ, שהייתה צעירה, מזכירה צעירה, בנורנברג Doctor Trials, נובל, אלי ויזל כותב, that from this book you will see, you will encounter physicians who, corrupted by Nazi ideology, brought shame to their profession. אני רוצה עכשיו לעסוק בכמה תגובות לנושא הזה, והתגובה הראשונה זה פחד וידום אהרון, שאי אפשר להגיב בכלל על הזוועות שנעשו. בכל זאת אני מעיז להציע כמה הצעות, גם היסטוריות ואולי גם מעבר לזה, איך ללמוד מהרקע הזה. נביא החורבן ירמיהו, שדיבר על החורבן ועל הנחמה, אמר מילה מעניינת מאוד בפרק למד א' בנבואה שלו. כה אמר אדוני, קול ורמה נשמע נהי וכי תמרורים, רחל מבכה על בניה, מענה להינחם על בניה כי איננו. ובסוף הוא אומר, הציבי לך ציונים, שימי לך תמרורים, שיטי ליבך למסילה דרך הלכת, שובי בתולת ישראל, שובי אל הרייך אלה. יש פה בכי על העבר, ויש פה תכנון איך לבנות את הערים מחדש. ונראה לי שיש פה רמז מרשים ביותר, שבכי של תמרורים, שזו התחושה שרואים את התמונות האלה ואת הזוועות, בכי מר נהפך לשימי לך תמרורים. אותה מילה תמרור משתמשת לבכי מר, והיא משתמשת לציון וכיוון דרך לעתיד מלשון תמר קטן, וחוזרים דרך הבכי המר, יש דרך לחזור. אולי דווקא דרך הזוועות ניתן ללמוד ולהתבונן איך לתכנן את העתיד בדרך טובה יותר. מהבכי להגיע לתמרור לכיוון חדש. היסטורית, עיסוק ברפואה לא היה מאורגן עד אמצע שנות ה-20, עד תחילת שנות ה-20, לא היו בתי חולים מסודרים, לא היה מחקר, ובאמת אותה תקופה של השואה נפלה בצורה לא מוצלחת, שלא היה עדיין מאורגן, כמובן מוסר אנושי תמיד יש, אבל הם ניצלו את זה גם בנורנברג, שבעצם לא היו international guidelines. לא שזה מה שמחייב, יש גם, האנושיות מחייבת, אבל בנורנברג קבעו את ה-first international guidelines for permissible medical experiments. יש מסמך מאוד מעניין, אולי פחות חשוב מבחינה היסטורית, the Jerusalem Declaration of Medical Ethics, שאני רוצה להראות לכם בקצרה, בשנת 52. וכמובן בעקבות זה, הלזינקי ו-WHO, שמנסים להגדיר את הנושאים האלה ולתת לזה כיוון כל בית חולים וכל מדינה בדרך משלה. בדוקטור טריילס בנורנברג, אותם 23 רופאים נשפטו, והם טענו, several German doctors had argued that their experiments differed very little from previous American or German ones. No international law or informed statement differentiated between legal and illegal human experimentation. Leo Alexander כתב את המאמר שלו בניו אינגלנד והגדיר כללים. הכללים, the voluntary consent of the human subject is absolutely essential. הוא לא חומר, הוא זכות החולה, הוא מחליט ואני משרת אותו ולא הפוך. והוא קבע את הדברים האלה, יש החומר מצוין ב-United States Holocaust Memorial Museum, משם לקחתי את הדברים. אז כבר בנורנברג הגדירו את הכללים האלה, הם נשפטו 23 רופאים. רופאים יהודים שבאו לירושלים ב-52 אמרו, ב-52, exposes before the entire world the Nazi medical crimes.
וזה מסמך מאוד מעניין, איך שהם מנסים לתרגם את הזוועות שנעשו, ולתרגם את זה, מה מחייב אותנו להבא. וככה הם כותבים, the human must not be an instrument or victim for the scientist, but rather the opposite. The scientist must be the servant of the patient. וצריכים להגדיר מחדש the foundations of medical conscience. בניו אנגלנד נכתב שאותו מחקר מיותר של נאצי היפותרמיה, הוא לא ראוי לפרסם אותו ולהיעזר בו. And finally, refusal to publish unethical work serves notice to society at large that even scientists do not consider science the primary measure of a civilization. Knowledge, although important, may be less important to a decent society than the way it is obtained. אני רוצה להראות לכם פה מצ'רלי צ'פלין, the great dictator, שהוא נותן תגובה אחרת. בשנת 1940, הסרט כבר היה מוכן, והוא שם, מי שלא מכיר את הסרט, משחק מצד אחד את היטלר, הינקל, ומצד שני איזה יהודי ספר מסכן, שבסוף מתחפש להיטלר, והוא עומד לפני כל הציבור, ומלמד אותם לא לרצוח ולא להרוג, אלא לתקן את העולם ולשפר אותו ולהיות בן אדם. וזה קטע מרשים ביותר, מבחינת המסרים שהוא למח בזמן השואה, למעשה לפני הרצח הגדול, והוא כבר תיעד את זה בסרט שלו. I'm sorry, but I don't want to be an emperor. That's not my business. I don't want to rule or conquer anyone. I should like to help everyone if possible. Jew, Gentile, black man, white. We all want to help one another. Human beings are like that. We want to live by each other's happiness, not by each other's misery. We don't want to hate and despise one another. In this world, there's room for everyone, and the good earth is rich and can provide for everyone. The way of life can be free and beautiful, but we have lost the way. Greed has poisoned men's souls, has barricaded the world with hate, has goose-stepped us into misery and bloodshed. We have developed speed, but we have shut ourselves in. Machinery that gives abundance has left us in want. Our knowledge has made us cynical, our cleverness hard and unkind. We think too much and feel too little. More than machinery, we need humanity. More than cleverness, we need kindness and gentleness. Without these qualities, life will be violent, and all will be lost. The aeroplane and the radio have brought us closer together. The very nature of these inventions cries out for the goodness in men, cries out for universal brotherhood, for the unity of us all. Even now, my voice is reaching millions throughout the world, millions of despairing men, women, and little children, victims of a system that makes men torture and imprison innocent people. To those who can hear me, I say, do not despair. The misery that is now upon us is but the passing of greed, the bitterness of men who fear the way of human progress. The hate of men will pass and dictators die, and the power they took from the people will return to the people. And so long as men die, liberty will never perish. Soldiers, don't give yourselves to brutes. Men who despise you, enslave you, who regiment your lives, tell you what to do, what to think, and what to feel, who drill you, diet you, treat you like cattle, use you as cannon fodder. Don't give yourselves to these unnatural men, machine men with machine minds and machine hearts. You are not machines. You are not cattle. You are men. You have the love of humanity in your hearts. You don't hate. Only the unloved hate, the unloved and the unnatural. Soldiers, don't fight for slavery, fight for liberty. In the 17th chapter of St. Luke it is written, the kingdom of God is within man, not one man nor a group of men, but in all men, in you. You, the people, have the power to create machines, the power to create happiness. You, the people, have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure. Then in the name of democracy, let us use that power. Let us all unite. Let us fight for a new world, a decent world, that will give men a chance to work, that will give youth a future and old age a security. By the promise of these things, brutes have risen to power, but they lie. They do not fulfill that promise. They never will. Dictators free themselves, but they enslave the people. Now let us fight to fulfill that promise. Let us fight to free the world, to do away with national barriers, to do away with greed, with hate and intolerance. Let us fight for a world of reason, a world where science and progress will lead to all men's happiness. Soldiers, in the name of democracy,
Let us all unite! Can you hear me? Wherever you are, look up, Hannah. The clouds are lifting. The sun is breaking through. We are coming out of the darkness into the light. We are coming into a new world, a kindlier world, where men will rise above their hate, their greed, and brutality. Look up, Hannah. The soul of man has been given wings. And at last he is beginning to fly. He is flying into the rainbow, into the light of hope, into the future, the glorious future that belongs to you, to me, and to all of us. Look up, Hannah. Look up. Hannah, did you hear that? Listen. מתרגש, הרמב״ם שאני מתעניין פה כרופא, לסיים עם דברים לכבוד הבית חולים רמב״ם וללמוד דווקא מהרמב״ם לפני פגישת הסגל המכובדת וללמוד איך הרמב״ם עסק ברפואה, איך הוא התמודד עם השמד בדור שלו. ונראה לי שניתן ללמוד מזה הרבה מאוד. יליד קורדובה שברח לפץ וברח בגלל שמד, הגיע לארץ ישראל וברח והגיע לפוסטת קהיר ושם הוא טיפל בסולטן, שאותה תקופה המרת דת ואיגרת השמד הידועה המפורסמת, גם היא הביאה הרבה שמד וצרות לעם ישראל. גם באותה תקופה הוא עסק ברופא וטיפל כרופא בכל צלם אלוהים. ואני רוצה לראות לכם פה אחד מהדברים שכתבתי לאחרונה על טיפול בדיכאון לפי הרמב״ם ב-American Journal of Psychiatry לפני שבועיים. הרמב״ם כבר כצעיר, דיבר על מלאכת הרפואה שזה מבוא גדול במעלות ובידיעת השם. והצלחה האמיתית ודרישתה זה עבודה מן העבודות הגדולות, לפי שבה נשאר פעולתנו ופעולותינו תהיו פעולות אנושיות, מביאות אל המעלות והאמיתיות. לעסוק ברפואה, כפי שאלי ויזל אומר, זה עדיין המקצוע המיוחד שנותן לשאר את פעולותינו ולהשתפר. הלכה למעשה, הוא אומר, שאין לך שמחה גדולה בחיים יותר, אין שם שמחה גדולה ומפוארת. והוא ידע מה זה פאר, כי הוא עבד בבית המלכות. אלא לשמח לב עניים ויתומים ואלמנות וגרים, שהשמח לב האומללים האלה דומה לשכינה. אתה משמח בן אדם שבמצוקה, אתה דומה לשכינה. זה fulfillment של אימיטציה יודעי שבן אדם נהפך לדומה לשכינה, וכמו שישעיהו אומר על השם, להחיות רוח שפלים ולהחיות לב נדכאים, הרופא שמטפל במי שצר לו, מי שחולה, גם הוא נהפך לדמות כאילו דומה לשכינה. והוא מבקש לדבר יפה עם מי שצריך פה צדקה. וצריכים לדבר לו דברי תחנונים וניחומים, לב אלמנה ארנין. תתייחס למטופל שלך פה למי שאתה נותן צדקה, אסור לגעור בעני או להגביה קולו, בצעקה מפני שליבו נשבר. והרי הוא אומר, לב נשבר ונתקע אלוהים לא תבזה. ואוי למי שהחלים את העני, אוי לו. אוי אלא
יהיה לו כאב, בין ברחמים, בין בדברים, שנאמר, אב אנוכי לאביונים. הוא צריך להתייחס בכבוד לכל מצוקה של המטופל, ובזה הוא דומה לשכינה. והרמב״ם באמת 10 שנים האחרונות שלו עסק ברפואה, כאילו להשלים את הדומה לשכינה שלו. אני רוצה לקחת אתכם למרפאה של הרמב״ם, והוא טיפל באחיין שלו, באחיין של הסולטן, שכנראה סבל מדיכאון. ובאותה תקופה, הטיפול לדיכאון, הדבר היחיד שעמד לרשותו זה היו שיחות וקצת אלכוהול. אבל אלכוהול זה לא עובר את ההכשר של חולה מוסלמי, וכיוון שהוא לא יכול לשתות, אז הוא צריך להתמודד, וזו בעיה אתית נפלאה של הרמב״ם, והוא מתייחס אליה. אומר הרמב״ם לתשובה הרפואית שלו, ריבונו של עולם הוא עד, ודי בעדותו. והוא חיזק את אותי, את העבד הקטן, אני משרת אותך. הרמב״ם הגדול משרת את החולה. זה המסר. והוא אומר לו, תחשוב, עולם הבא חשוב, עולם הזה חשוב. והוא אומר לו, אתה יודע מה? אתה תחליט אם אתה צריך לשתות אלכוהול ותתייחס לאנשי הדת שלך. ותחליט אתה. There is a patient's autonomy. והוא נותן לו כוח וסמכות ואמון. אתה תחליט לבד. והקונספט הזה של patient's autonomy הוא מאוד מאוד משמעותי, שהוא מאמין לחולה והוא סומך עליו והוא מחנך אותו לזה. יתרה מזאת, הוא פותח את התשובה שלו, ריבונו של עולם הוא עד ודי בעדותו. הוא פותח עם הקוראן. הרמב״ם לא לוקח פרשת השבוע, והוא לא לוקח ציטוט מהגמרא. הוא לוקח את הקוראן ללמד את החולה המוסלמי שלו. He understands his belief system. וזה דבר מדהים שבדור של שמד, שהרמב״ם אישית סבל מזה, הנוער של תקופת בחיים שלו הוא סבל וברח, הוא מתייחס עדיין למטופל שלו ויודע לצטט קוראן. בישיבה למדנו לעולם לא לצטט רמב״ם בלי לא לבדוק את המקור. והלכתי למחלקה לאסלאם באוניברסיטה העברית ושיגעתי אותם כמה שעות וחיפשתי מה המסר בקוראן והם אישרו מה שניסיתי להגיד. באותו ציטוט, ריבונו של עולם הוא עד ודי בעדותו, מוחמד אומר, I'm the messenger of God. ואני בא לרצוח, ואני בא לבצע את ה-Holy War. ומה שיקרה לכם, העיקר להילחם ולהנחיל את האידיאולוגיה שלהם. בא הרמב״ם ואומר, אני השליח שלך. אני רוצה שלך יהיה טוב. תחליט אם מותר לך לשתות או לא. פה יש חשיבה מדהימה שהרמב״ם למד פשט בקוראן, חידושי הרמב״ם על הקוראן. הוא אומר, זה אין messengers למלחמה, אין דבר כזה. יש messengers, אני יכול להיות messengers, לרפא ולתקן. וזה בדיוק מה שאנחנו יכולים ללמוד מהשואה מיאנוש קורצ'אק. באותו עולם שחור של האנושות כולה ושל עם ישראל בפרט, יאנוש קורצ'אק נשאר המורה הגדול של ילדים, הרופא הגדול, והוא הלך עם הילדים, והיד שלו גדולה מאוד להגן עליהם, גם בתקופת הזאת, ואנחנו תקווה שמה שאלי ויזל אומר, שזו התקופה הקשה ביותר, and I lose hope when I see the Nazi doctors, אנחנו נסיים, am I naive in believing that medicine is still a noble profession, upholding the highest ethical principles? For the ill, doctors still stand for life, and for us all, hope. וזאת התקווה שאני רוצה לסיים איתה. תודה להקשבה.